אז הן היו להיות או ולהיות מאוד מאוד עדינה עם מאוד מאוד עדינה ולטשטש אותו ולהיות מאוד מאוד עדינה. מה אני רוצה להגיד? היי וזה, מה קורה? אני לי, למי שלא מכירה אותי. ברוכות הבאות לערוץ שלי, נעים מאוד. כל הנימוסים, גינונים. אז היום אני רוצה לדבר על מברשות. מברשות לאיפור, דברים, לצליות, לפנים, להכל. זה כנראה יהיה סרטון של 400 שנה, אז בואו פשוט נתחיל. אגב, אם אתן תהות מה יש על העיניים שלי כרגע, זה הבייביז האלה, זה המסקרייד פלט של ג'וביאס פלייס וסהרן 2 פלט של ג'וביאס פלייס. סתם שיחקתי מפור, לא צילמתי את זה או משהו כזה. לא יודעת למה אני אומרת לכן, סתם שתדעו, שתדעו מה יש פה. בכל אופן, מברשות. אז בעיניי מברשות זה משהו שמאוד אינדיבידואלי, זה מאוד תלוי בעדפות האישיות. החברות שמייצרות מברשות בדרך כלל כותבות למה הן משמשות, אבל זה לא דווקא מה שצריך ללכת על פיו. וגם יש הרבה מברשות למייקאפ, הרבה מברשות לקונסילר, הרבה מברשות לפודרה. הן לא זהות אף פעם. אז זה באמת עניין של העדפה. אז לפני שאני נכנסת לסוגים שונים וכן הלאה, אני רק רוצה לדבר שנייה על איך אני מאכסנת ומטפלת במברשות שלי. אז יש לי את הדבר המקסים הזה, זאת כוס מאוירת כזאת ש... היא פשוט יפה, חוץ מזה אין לה משמעות אחרת. ופה אני שמה את המברשות המלוכלכות שלי. זה לאו דווקא אומר שאני מפסיקה להשתמש בהן ברגע שהן מלוכלכות, כאילו אני בן אדם שכזה מנסה למשוך כמה שיותר בין חפיפה לחפיפה. אז זאת למשל מברשת שאני משתמשת בה כדי לקבע מתחת לעיניים הרבה פעמים, וזה שיש בפודרה כבר, זה בסדר. כאילו, אני יכולה לשים בה עוד פודרה ולקבע, אתם מבינות? זה לא אומר שהיא מאוד מאוד מלוכלכת. אני כן מדי פעם מנקה אותן כזה עם קצת אלכוהול, מרססת, גם על הידית וגם על הסיבים, וכזה מין מנגבת את זה על מגבת ייעודית. אבל, וזה בין חפיפות, אני חופפת בערך פעם בשבועיים, משהו כזה, פעם בשבועיים, שלושה. זה לא אידיאלי, כאילו אולי צריך לחפוף כל שבוע, אולי צריך לחפוף כל יום, אחרי כל שימוש, לא יודעת מה, אבל זה מה שאני עושה. בכל אופן, פה יש לי את המברשות המלוכלכות, ואת המברשות הנקיות אני שומרת בצורה קצת שונה. יש לי את הארגונית הזאת, שהרבה שומרות בה כזה את האיפור עצמו, ובאמת בה, יש פה שתי מגירות קטנות יותר כזה, ואני שמה בהן את הצליות שלי של קולור פופ, פשוט כדי שיהיה לי קל לראות כזה מה יש לי ולשלוף. אבל במגירות התחתונות, שזה פשוט מגירות כזה מלאות, בלי חוצצים או משהו כזה, פה אני שמה את המברשות עצמן. והסיבה שאני עושה את זה, זה בגלל שאני לא רוצה אני רוצה שכמה שפחות אבק יגיע אליהן. אם הייתי שומרת מההתחלה את כל המברשות שלי בצורה כזאת, או בצנצנת פתוחה או משהו כזה, אז מהר מאוד הן היו נהיות מאובקות, ולא הייתי יכולה למשוך שבועיים שלושה בין חפיפות. כלומר, גם הנקיות, הייתי צריכה לחפוף אותן אחרי איזה שבוע. אז אני לא ממליצה לשמור על כל המברשות בצורה הזאת, רק על המברשות שהן מלוכלכות בעצם. להימנע מאבק, לחפוף, צ'ק. אני לא הולכת להגיד לכם איך לחפוף את המברשות, זה גם נורא תלוי, סיבים טבעיים, סיבים סינתטיים. לי יש רק סיבים סינתטיים, כי אני איכשהו לא מצליחה להאמין שחיות פשוט נהנות לתרום את הפרווה שלהן. כאילו זה לא פרווה כמו מעיל פרווה, לא צריך לקחת גם את האור עם זה. אבל זו עדיין פרווה של חיה. כאילו, אני עדיין חושבת שהחיה הזאת זה לא הייעוד שלה בחיים. אני משמשת רק במברשות סינתטיות. זה היה הרבה מילים כדי להגיד את זה. כל אחת ומה שהיא בוחרת, אני כן יודעת שמברשות משיער טבעי אמורות להיות טובות יותר למוצרי אבקה, ומברשות משיער סינתטי אמורות להיות טובות יותר למוצרי קרם, אבל תכלס, גם שערות סינתטיות, הן כאילו מיוצרות באיכות סופר גבוהה, הן יותר זולות והן מתפקדות בעיניי בצורה שהיא לחלוטין מספיק טובה. יש לי פה כמה מברשות סופר זולות להמליץ לכן, אז בואו נתחיל עם המברשות עצמן. אז נתחיל עם הפנים. יש לי פה שתי מברשות די שונות, שאני משתמשת בשתיהן לאותה מטרה. אני לא משתמשת במייקאפ. אני לא שמה מייקאפ על כל הפנים, אני שמה קונסילר נקודתי. אפשר לומר שאני מפריזה, אבל זה עדיין קונסילר, כאילו זה עדיין לא מכסה לי את כל הפרצוף. יש מברשות מהסוג הזה. זו למשל קצת קטנה לי מדי. אני כן יכולה להגיע איתה ממש כזה לפינות הפנימיות, וממש מסביב לאף בצורה טובה. אבל כן ייקח לי קצת יותר זמן מין לטשטש את זה בכל מיני אזורים, אני כן שמה פה על הפיגמנטציה שלי, ואני לא רוצה עכשיו איזה שעה כאילו פשוט לטשטש.
אז המברשת הזאת, עם כמה שהיא כאילו כן יכולה להיות טובה לקונסילר נקודתי, אני לא משתמשת בה לזה, אני משתמשת בה למשהו אחר, נגיע אליה אחר כך. מה שאני כן מאוד אוהבת זה שתי המברשות האלה, זאת ה-Rounded Kabuki מספר 20 של Beauty Care, זאת ה-Sculpting Brush של Real Techniques. קבוקי לא אומר כלום, אבל סקלפטינג כבר אפשר להבין שאני עושה בשימוש אחר. בעצם זאת אמורה להיות מברשת לפיסול הפנים או לקונטור, לעשות איתה כזה כל מיני הצללות ושיט כזה. בזכות הצורה שלה שהיא קצת יותר מוערכת, אז אני יכולה כן עדיין להגיע לאזורים שהם קטנים יותר, ולאזורים כאילו קצת יותר שקשה להגיע אליהם עם מברשת גדולה יותר, אבל עדיין בגלל שיש לה את כל האורך הזה, אז אני יכולה גם מאוד בקלות לחסות איתה אזורים גדולים. אני אישית כן מעדיפה מברשות שהן קצת יותר דחוסות בשביל הקונסילר. זה פשוט אומר שככל שהמברשת דחוסה יותר, ככה הכיסוי יהיה גבוה יותר. החומר לא יכול לחדור דרך הסיבים כי הם כן צפופים, אבל היא כן רכה מספיק כדי, אני כאילו מלטפת אותן כל היום כזה. אז היא כן רכה מספיק כדי בכל זאת גם להיות נעימה לאור, אבל גם כדי לטשטש את המוצר, כלומר, היא לא תעשה קטם. בעבר גם כן הייתי משתמשת במברשת הזאת, שהיא הרבה יותר פלאפית, כלומר, היא לא דחוסה כמו השתיים האחרות, והיא פשוט נותנת כיסוי יותר קליל. אז אם יש לכם מוצר עם כיסוי גבוה, שפתאום לא בא לכם כיסוי גבוה, אתן יכולות לשים פחות חומר, ולטשטש עם מברשת קצת פחות דחוסה, והכיסוי ירד. טיפ. סתם, לא טיפ, על זה אנחנו מדברות. הנה עוד שתי מברשות שונות לחלוטין שאני די משתמשת בהן לאותה מטרה. אז יש פה את ה-Face Paint Vegan של זויבה, זאת בעצם מברשת טבעונית, כלומר סינתטית. חברות בדרך כלל לא מסמנות טבעוני לא טבעוני על מברשות, אבל טבעוני על מברשות זה בהכרח סיבים סינתטיים. זאת ה-Small Stipple Brush של אלף. ובשתיהן אני משתמשת לקונטור. קונטור זה משהו שאני רוצה שהוא יהיה מאוד מאוד ממוקד איפה שאני רוצה שהוא יהיה, וזהו, שהוא לא יגלוש משם, אבל עדיין שהוא יהיה מטושטש. המברשת הזאת של אלף היא יותר כדי לטשטש. בעצם יש פה סיבים בשני אורחים. סיבים ארוכים יותר, והם מה שנוגע בחומר, ויש מעט מהם. אז כדי שהסיבים האלה לא יתפזרו לכל עבר ושזה לא יהיה כמו לגעת באוויר, שמים גם סיבים קצרים יותר ביניהם. היא דחוסה, אבל בעיקר בבסיס שלה. מה שנוגע באור הוא מאוד מאוד לא דחוס. היום השתמשתי בקונטור סטיק, ושמתי את הפס, ואז הוא היה מאוד מאוד חד ודוחה, ואז השתמשתי בזה כדי לטשטש אותו. בעוד שהמברשת הזאת של זויבה, אני יכולה גם להניח, כי היא מאוד מאוד צרה, והיא אחלה לזה, אבל היא כן מאוד דחוסה, ואני גם חושבת שהסיבים עצמם הם פשוט בשני צבעים, כאילו כל סיב יש לו בסיס שחור והחלק העליון הוא לבן, אז זה לא בדיוק דואו פייבר, פה יש סיבים שחורים וסיבים לבנים. אני מקווה שזה איכשהו היה ברור. אז שוב, זאת אופציה למוצרים שונים. אם יש מוצר שאני מניחה אותו קודם ואני רק רוצה לטשטש, אז אני אשתמש במברשת הזאת. אם יש מוצר שאני רוצה להניח ולטשטש אותו, אני אשתמש במברשת הזאת, אלא אם כן הוא מאוד מאוד פיגמנטי, ואז אני אצטרך אולי להניח עם מברשת יותר מדויקת ולטשטש עם המברשת הזאת. ויש לי את שתי המברשות האלה. שתיהן לפודרה הן מאוד מאוד שונות אחת מהשנייה. זאת הסטינג בראש של Real Techniques. זאת הגיעה בסט של אקו טולס, הסט עצמו לא היה מאוד מוצלח, אני די בטוחה שזאת היחידה ששמרתי בסופו של דבר, אבל היא אחלה. היא גם דואו פייבר, אני מקווה שאפשר לראות שיש כזה סיבים קצרים יותר שהם יותר צהובים, והסיבים הארוכים יותר הם יותר לבנים, לא יודעת. ופה זה כמו עם המברשת השנייה, שפשוט הסיבים הם בכל סיב, יש לו שני צבעים, הקצוות שלו הם בהירים והבסיס כהה. לא יודעת למה עושים דברים, אולי כי זה יפה או משהו. בכל אופן, שתיהן לפודרה, אבל זאת מן הסתם למקומות הרבה יותר ממוקדים, ואני משתמשת בה הרבה יותר, בגלל שאני לא מפדרת את כל הפנים. אז אני אקבע איפה ששמתי את הקונסילר, וכן הלאה, ויכול להיות שאחרי זה אני אעבור על הכל עם המברשת הזאת, ופשוט אפזר קצת את החומר, ואני כאילו עושה לעצמי מסאז' על הדרך, ואפזר קצת את החומר, או אם הייתי שמה מייקאפ והייתי רוצה לפדר אזורים גדולים יותר, אז הייתי משתמשת בזה. עוד שימוש מצוין שיש למברשת הזאת, הוא פשוט כדי לטשטש דברים. אם כאילו שמתי סומק ויצא לי נקודה מאוד מאוד פיגמנטית, אז אני יכולה לקחת מברשת שאין עליה כלום, והיא כן מאוד פלאפית, כלומר היא לא מאוד דחוסה, ואני כזה מין אפזר קצת את החומר, ובגלל שאין עליה חומר נוסף, אז היא פשוט תפזר לי אותו. זאת עוד איזושהי דרך להשתמש במברשת שלא למטרה שבשבילה היא נוצרה, אבל זו אחלה, כאילו זו אחלה מברשת בשביל זה. מקנה למברשת הזאת. יש לי עוד אחת, אני מקווה שאפשר לראות שהגימור שלנו טיפה שונה, זאת פשוט הגיעה בסט, אז היא מבריקה, וזאת זה האינדיבידואלית, אז יש לה ידית מט,
וככה אני מבדילה ביניהם, ובזאת אני משתמשת להיילייט, זה מה שהשתמשתי בו היום. בזכות זה שהיא פלאפית אבל עדיין קטנה, אני יכולה לשים היילייט ולהיות מאוד מאוד עדינה ולטשטש אותו תוך כדי, ולא לפחד ששמתי יותר מדי. יש מוצרים שאפשר להגזים איתם, היילייט הוא לגמרי אחד מהמוצרים שאני כל הזמן מגזימה איתם. אני עכשיו גם כזה מדברת ופשוט שמה עוד, כאילו למה לא? אז זו אותה מברשת, שני שימושים שונים, או לחילופין שתי מברשות מאוד שונות לאותו שימוש. אז נעבור זריז על עוד קטגוריה אחת בפנים, ואז אני אשחרר את זה, למרות שיש לי עוד מברשות. יש לי את שתי המברשות האלה, שהן בעצם לסומק. זאת ה-small stipple brush של אלף, וזאת ה-double length stippling brush של ביוטיקר. אז double length, מה שאמרנו, זה בעצם duo fiber, יש לה סיבים באורחים שונים, וזאת tapered, small tapered brush. זה אומר בעצם שהיא לא ישרה בקצה, אפשר לראות שזאת ישרה, יש לה ממש כזה מישור, וזאת מחודדת, זה המילה. זאת מחודדת, וזה נחמד, כי זה אומר שיכולים להיות לה כמה שימושים. קודם כל אפשר לשים חומר רק בקצה שלה, ולהשתמש למשל לקונטור, להשתמש בזה כדי להניח אותו, ואז להתחיל להשתמש בשאר המברשת כדי לטשטש. זה לא מה שאני עושה, אני שמה את הסומק, זה נחמד כי יש לי פרצוף די קטן ואני יכולה ככה לשים סומק רק איפה שאני רוצה שזה יהיה בלי שזה יעוף לכל מקום. וגם איתה אני שמה סומק, בגלל שהיא לא מאוד דחוסה אני יכולה כזה להניח סומק בצורה שהיא לא יותר מדי כזה מרכזת את החומר במקום אחד, שעם סומק, עליי לפחות, אני לא אוהבת את האפקט הזה. אני גם יכולה להשתמש בה לברונזר. למעשה יש לי אחת גדולה יותר שאיתה אני אוהבת להשתמש בברונזר. ברונזר זה משהו שאני כן אוהבת שהוא יהיה כזה קצת יותר מפוזר על אזורים גדולים יותר, אבל לא יהיה מאוד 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 כזה, שהפיגמנט שלו לא יהיה מרוכז במקום אחד, בגלל זה אני אוהבת להשתמש במשהו שהוא גדול יותר ומאוד פלאפי. כל מברשת היא מולטיטאסק, קחו את זה בחשבון. תראו איזו מטרה מתאימה לכן, מה אתן מחפשות ומה יכול להביא אתכן לשם. ואם יש לכן מברשת שהיא לא עובדת למשהו אחד, תנסו לגרום לה לעבוד למשהו אחר. זאת לדעתי מברשת להיילייט, אני יודעת שיש הרבה ביוטיוב שמקבעות איתה מתחת לעיניים. אל תסתכלו על מה כתוב, עליה אפילו לא כתוב מה היא עושה, אבל אל תסתכלו על מה כתוב, תסתכלו על הצורה ואיך זה יכול לשרת אתכם. אז לא ממש דיברנו על ברונזר, זה בדרך אגב, אבל זאת מברשת הברונזר האהובה עליי, זאת מברשת 03 של קרליין, וגם היא מחודדת, אפשר אולי, אני מקווה שאפשר לראות, וזה אחלה, כי ברונזר, הרבה פעמים אני לא שמה קונטור ביום יום, ואז אני יכולה כזה כן טיפה לרכז יותר חומר, ממש עם הקצה שלה כזה בשקע, ואז לטשטש את הכל. בעיניי היא אחלה, אוהבת אותה מאוד, השתמשתי בה מלא בערוץ. אז זה היה לגבי מברשות פנים, אני מרגישה שזה היה החלק הקל. לגבי עיניים יש מלא סוגים של חומרים, צורות, גדלים, ולא הכל יתאים לכל אחת. אז קודם כל תסתכלו במראה. שלום, נעים מאוד, הנה אתן. אני לי יש עיניים קטנות ושקועות, ואני אוהבת לעשות לוקים די מאושנים. היי, אוהבים אותך, לי. עכשיו תסתכלו על עצמכם, תנסו להבין איזה לוק אתן רוצות לעשות, ותמצאו את הכלים שמתאימים ללוקים האלה. כי יש מלא מברשות סופר, שסופר מדברים עליהן ויש מסביבן הייפ, והן לאו דווקא התאימו לכן. אולי הן גדולות מדי, אולי הן קטנות מדי, וכן הלאה וכן הלאה. אני אעבור פה טיפה על קטגוריות של מוצרים ושימושים, כמו שעשיתי עם הפנים, ואני מקווה שזה יעשה קצת סדר בשבילכן. אוקיי, אז יש לי מברשות מהסוג הזה, זאת טיפה קטנה יותר, זאת H64 של הקורו, אחלה חברה, היא מאוד זולה יחסית לאיכות, האיכות שלה בשמיים בעיניי, והמברשות שלה ממש לא יקרות. וזאת מברשת שקניתי בסט של איזה 12 מברשות שעלה לי איזה 10 שקלים, משהו כזה, אולי להפך. בכל אופן, ממש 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 זולה, היא עלתה לי בסביבות השקל או שקל וחצי, והיא באותה צורה אבל היא קצת יותר גדולה. שתיהן בעצם הן דחוסות, הן קצת כמו המברשת היא של ביוטיקר, אבל בקטנטון, ממש קטן. ואני משתמשת בהן באותה צורה, כלומר למוצרי קרם. אז אני יכולה להשתמש בה כדי לטשטש צללית של קולרפופ, אני יכולה להשתמש בהן כדי להניח פריימר על כל העיניים ולטשטש אותו, ראיתן אותי עושה את זה בערוץ מלא, אני משתמשת בזאת לפעמים כדי לטשטש את הקורקטור שאני שמה כזה בזוויות, וזו פשוט מברשת שהיא דחוסה כזאת, היא לא פלאפית כמו מברשות האחרות, היא דחוסה כמו מברשות פנים שהראיתי, ולכן היא מאוד טובה כדי לפזר חומר שהוא בקרם. ברגע שהמברשת נהיית פלאפית מדי, אפשר להשתמש בה כדי לטשטש מוצרי קרם על העיניים,
אבל פשוט זה ייקח קצת יותר עבודה בגלל שהמוצרים פחות יזוזו. אני מקווה שזה היה ברור. בואו נעבור לדבר האמיתי. מברשות פלאפיות. אז יש את המברשת הזאת שהיא היסטרית, היא עצומה, היא ענקית ממש. זאת מברשת מספר 1 מסט הסמוקי אייז של BH Cosmetics. עצומה, כאילו תסתכלו עליה, אני לא יודע איפה, אני הרקע. תסתכלו על שתיהן אחת לעומת השנייה, זה פסיכי, כאילו זה הבדלים מטורפים. תזכרו, אמרנו שיש לי עיניים קטנות, ואין הרבה ספייס בין הגבה לעפף. תזכרו, זאת מברשת, כבר נמחק עליה הכל, זאת מברשת של אסנס שאני משתמשת בה מלא, לצערי אני כבר לא רואה אותה בסופר פארם, אבל אולי אפשר להשיג אותה כזה, להזמין אותה אונליין, היא ממש ממש מצוינת. ושלושת אלה הן מהסט, עלום השם הוא, מ-eBay. אז זה בעצם מברשות שהן מאוד דומות, אבל הן בגדלים וצורות טיפה שונים. המברשת הזאת היא ממש עצומה מדי בשביל העיניים שלי, כאילו אני לא יכולה אפילו להתחיל לחשוב על להניח את החומר, מה שאני כן יכולה לעשות איתה זה או לשים איתה הילייט על הפרצוף, שהיא עובדת בשביל זה מצוין. היא מאוד ממוקדת, אבל כן מטשטשת. אמרנו שאני מעדיפה להיילייט משהו שהוא קצת יותר פלאפי, והיא מאוד פלאפית. לא הייתי משתמשת בה על העיניים שלי. אם יש לך עיניים גדולות יותר, או לחילופין הרבה שטח בין הגבה לאפאף, תמותי, אני מקנאת בך, סתם אל תמותי, אני עדיין מקנאת בך, אבל אז את יכולה להשתמש במברשת הזאת כדי להניח איזשהו גוון מעבר או משהו כזה, משהו ששוב, הוא לא יכול להיות ממוקד מדי, כי היא ענקית והיא פלאפית, אבל כן אפשר להניח את החומר אם יש לך קצת יותר ספייס. עיניים קטנות, מברשות קטנות, תזכרו את זה. עם המברשות האלה אני עושה פחות או יותר את אותו דבר, ככל שהמברשת קטנה יותר, אז המיקום יהיה מדויק יותר, כאילו זה די הגיוני. אז אפילו שכולן כזה פלאפיות, יש להן גודל וצורה טיפה שונים, וזה מאפשר לי לעשות איתם דברים טיפה שונים. אז המברשת הזאת של אסנס, אני תמיד, כמעט תמיד מניחה איתה את הגוון מעבר שלי, זה אומר שזה בעצם הגוון הראשון שאני מניחה, שאליו אני אטשטש את הכל. חוץ מזה, יש מברשות מהסוג הזה, יש לי מלא מברשות מהגודל הזה, שהיא פשוט מברשת פלאפית, לא גדולה מדי, לא קטנה מדי, ואיתה אני פחות או יותר מעמיקה את השקע שלי. אלה אחלה מברשות, ככל שהן יותר פלאפיות, הן יטשטשו את החומר יותר טוב, אבל הן יניחו פחות חומר כל פעם. ואני תמיד מזכירה שאיפה ששמים את המברשת, כמעט דקרתי את עצמי בעין, איפה שמניחים את המברשת בפעם הראשונה, שם יהיה את רוב הפיגמנט. אם המברשת הזאת הייתה גדולה יותר, אז הייתי מקבלת עיגול גדול יותר של פיגמנט, והייתי צריכה לטשטש אותו החוצה, אז זה היה כאילו יוצא משליטה. ויש מברשת כזאת שהיא ממש ממש קטנטנה, אני מאוד אוהבת אותה, ואיתה אני יכולה ממש ממש להעמיק את השקע, להגיע לזווית הפנימית. אם למשל אני עושה עין שגם בזווית הפנימית היא מאוד כהה, אז אני יכולה לטשטש עם המברשת הזאת בזווית הפנימית. המברשת הזאת זה כבר קצת גדול בשביל זה, כי אין לי שם הרבה ספייס. ויש מברשות כמו המברשת הזאת, שהיא בעצם קצת יותר מוערכת. אני מקווה שאפשר לראות. טוב, יפה אל האבדון ואני לא הולכת להתכופף לשם. בכל אופן, יש לי כמה כאלה. אז זה כמו המברשת הזאת, שהיא קצת יותר פלאפית, אבל היא כן כזה שטוחה יותר. ואז אני יכולה בעצם להשתמש בה גם לרוחב שלה וגם לאורך שלה. אני משתמשת בה לרוחב כדי ממש להיכנס לתוך השקע, ואני יכולה להשתמש כאילו זה כשזה על הרוחב, וכשזה על האורך אז אני יכולה לטשטש עם זה, וכן הלאה. מה קורה לי היום? אז גם עם צלליות אבקה, אני משתמשת כמעט רק בצלליות אבקה, ואני משתמשת במברשות סינתטיות. אל תפחדו מזה שכאילו מברשת עם שר טבעי היא יותר טובה למוצא אבקה. כאילו, אני פשוט הוצאתי את עצמי מהמשוואה הזאת, אני פשוט לא ניסיתי, אני למדתי לעבוד עם אלה וזה עובד לי מצוין. אז הכלל כאן, כשאני רוצה לטשטש גוונים לתוך השקע וכזה להעמיק וליצור איזשהו גרדיאנט, לעבוד מהגדול לקטן ומהבהיר לכהה, וחוץ מזה יש מברשות כאלה. הן פשוט שטוחות ואין להן יותר מדי פלאף, הן די כזה סטיף, וגם הן מגיעות בגדלים ובצורות שונות. אז מברשות כאלה הן טובות כדי להניח הרבה פיגמנט במקום אחד, הן לא כל כך טובות בלטשטש אותו. ככל שהמברשת היא יותר שטוחה, כאילו ככל שיש בה פחות סיבים והם יותר ארוכים, אז ככה היא יותר טובה למוצרי קרם. אני כן יכולה להשתמש בכל אלה גם לקרם וגם לאבקה, השאלה היא כמה אני צריך לעבוד כדי לגרום לזה לעבוד. אוקיי? ושוב, אני לא יודעת איך אני הולכת לערוך את זה. יש גם מברשת כזאת שהיא יותר זוויתית, כלומר יש לה מין
צורה כזאת של זווית פה ובצד השני ישרה, אז היא למשל טובה יותר בזווית הפנימית, כי יש לה איזשהו שיפוע מסוים, או אם אני רוצה נגיד לעשות, לחתוך את האף-אף עם קונסילר או משהו כזה, אז יש לה אחלה שיפוע. פשוט תשתמשו בצורה ובגודל של המברשת לצרכים שלכם. ובכל הנוגע למברשות כאלה, אל תפחדו גם כאילו לשים את החומר, להיות כזה, ואז לשים עם האצבע ולהיות כזה, אוקיי? אני מרגישה שזה היה פחות מילים וזה העביר את זה טוב. ואנחנו קצת בתחום השונות. יש לי פה מין מברשת עיפרון כזאת, מברשת ממש מרובעת, שטוחה, אבל מאוד דקה. ולמה? כזה מין שתי מברשות שהן ממש קצרות, הסיבים שלהן מאוד קצרים, ויש להן מין צורה כזאת מעוגלת, אבל הן כן מאוד מאוד דחוסות. אז נגיד, אני לא אשתמש במברשת כזאת כדי להניח צלית על אף-אף, כי פשוט היא תיצור לי כל הזמן פינות, היא כל הזמן תיצור לי נקודות כזה בשוליים של הפינה. אבל אני כן יכולה להגיע איתה ממש לקו הריסים, או לחילופין לקו הריסים התחתון, בצורה מאוד נוחה, ממש עם הקצה שלה. והמברשות האלה הן שהן יותר דחוסות וקצרות, אז איתן אני יכולה להניח ממש ממש בצורה ממוקדת בזווית החיצונית או בזווית הפנימית, והן לא גדולות מדי, והן גם לא ארוכות מדי, אז יש לי ממש שליטה על איפה אני מניחה. והן כן הניחו הרבה פיגמנט, כי הן קצרות ודחוסות. ועם מברשת עיפרון שכזאת, אני גם יכולה לתשש באפף התחתון, וממש גם להגיע לזווית הפנימית. והגענו למברשות, לסוג האחרון שאני לפחות מעוניינת לדבר עליו, שזה מברשות לליינר, אז יש לי פה שני סוגים בערך. יש את המברשת הזאת, שהיא בכלל מוואו, זאת בכלל מברשת לציפורניים, ואני ממש אוהבת אותה לאייליינר, והיא כזה ממש כמו מכחול, זה מכחול, זה אשכרה מכחול, ואפשר גם לקנות אגב מכחולים ולהשתמש בהם על העיניים, פשוט תראו שהם לא כזה דוקרים או גסים מדי. אז עם זאת אני יכולה ממש לסרטט כזה קו. אני אישית באייליינר יותר מתחברת למברשות זוויתיות, יש לי פה שלוש להראות לכם, שתיים יותר מוצלחות ואחת פחות. אז זאת המברשת הזוויתית של קולורפופ, אני ממש ממש אוהבת אותה, היא מאוד מאוד דקה, אז אני יכולה ממש לסרטט איתה קו דק כזה, ממש למשוך. אם אתן רוצות מדריך על איך אני עושה אייליינר, אני בדרך כלל לא עושה יותר מדי, אבל אני כן עושה לפעמים. אז אם אתן רוצות מדריך, אני יכולה לעשות עם זה משהו. ויש את המברשת אייליינר של אסנס, שהייתי בטוחה שהיא לגבות. היא לא טובה לגבות, כי היא כן מאוד דקה. בגלל זה היא ממש טובה לאייליינר. ויש את זאת של הסט הוורוד אי-ביי, שאני פחות אוהבת אותה, כי היא לא דקה מספיק בעיניי. כאילו גם אם אני רוצה אייליינר עבה, אני עדיין אשתמש במשהו דק ועבה. אז איתה אני יותר אוהבת כזה מין לטשטש על קו הריסים, או מתחת לקו הריסים התחתון. אגב, שאוט אאוט לעצמי על זה שהדלקתי את הנר שנמצא אצלי ברקע כבר מיליון שנה, והדלקתי גם מלא מנורות, אז אפילו שעכשיו לילה, אולי הצילום יצא טוב. אנחנו נחיה ונראה, לי מהעתיד. נחיה ונראה, תעדכני אותי. יצא טוב? אז זאת הייתה החפירה שלי על מברשות. אני מקווה שזה עזר איכשהו, רק תזכרו שאתן לא חייבות להשתמש במברשת למה שנראה לכן או למה שכתוב עליה אפילו. תשתמשו במברשת למה שעובד בשבילכן הכי טוב. ויש גם הרבה דברים שאפשר לעשות עם האצבעות. טשטש קונסילר למשל. אז ככה כלל ברזל שלי הוא, ככל שהסיבים קצרים יותר ודחוסים יותר, ככה זה יהיה יותר פיגמנט ויותר כיסוי, אבל הטשטוש הוא טיפה אחר. וככל שהסיבים ארוכים יותר ומפוזרים יותר, ככה זה ייתן יותר שטיפה של צבע ולא הרבה פיגמנט. וגם כמובן שאפשר להניח משהו עם מברשת אחת ולטשטש אותו עם מברשת אחרת. אם נהנתם מהסרטון, תעשו לו לייק, זה יחמם לי את הלב מאוד. ותירשמו לערוץ, זה ממש יפוצץ לי את הלב כאילו מרוב חום. ותלחצו על הפעמון, ואז אני כאילו אמות מאושר. ותראו מתי אני מעלה סרטונים חדשים, יש לי מיליון רעיונות למלא מלא סרטונים, אבל אם יש לכם רעיון משלכם, תכתבו לי, תרשמו לי בתגובות, ואני ממש אשתדל לעשות אותו, ואני גם תמיד עונה, כאילו אני עונה לכל מה שאני רואה, אני עושה כזה מיד, מקבלת התראות לטלפון, עונה. בכל אופן, כמו תמיד, אין לי מושג איך אני אערוך את זה, אז פשוט נתראה בסרטון הבא, ביי.